השני שעבר, תאר לנו את מה שקרה. אני נמצא בתוך הרכב שלי בצד השני של הכביש, ופתאום אני רואה את כל התחנה המרכזית מתחילה להתפזר מאנשים. באותו רגע התחלתי לשמוע צעקות, הבנתי שזה פיגוע. פתאום אני איתרתי את המחבל, בזמן שהוא התחיל לדקור אנשים, דקר את האישה המבוגלת, מיד נפלה, ואז היה, לא היה לי ספק שזה המחבל, והחלטתי שאני כבר מבצע מרדף, וצעקתי לו שיסתובב אליי. הוא הסתובב אליי, הייתה איזה מעיד שנייה, שהוא הסתכל עליי לראות מה אני בא לעשות. אני קפצתי עליו עם בעיטת עדיפה, רוח אחורה מרחק מסוים, ומהרגע הזה למעשה התהפכה הקערה, הוא ברח לתוך החנות, ובחנות התחלתי כבר לקחת כל מה שהיה שם ולהתחיל לחוות פה, לפגוע בו. במקביל כבר זיהיתי שהוא מתחיל להתרכך, הוא התחיל כבר לאבד את זה, קפצתי לו ליד של הסכין, נעפתי לו את היד מהסכין ונכנסתי לחניקה עד שהוא התעלף, ובמקביל בזמן הזה כבר אנשים התחילו להצטרף. היו רגעים שפחדת? הדבר היחיד שאפשר לומר שזה היה חשש, כי הבנתי שאני הולך לדקר וזה משהו שאין מה לעשות, אין בן אדם שלא חושש מזה, אבל זה לא היה... ניתבתי את החששות האלה לתוך נחישות ואגרסיביות, משהו שעל ידי הרבה אימונים אפשר לעשות, לנתב את כל התחושות השליליות למטרות טובות. בסרטון רואים שכולם רצים לעבר המחבל ובאמת איש לא ניגש לפצועה. שלב הראשון בלחימה הוא לנטרל את האובייקט, לנטרל את המחבל, ולאחר מכן לגשת הפצועים. בכלל לא מסתכלים על הפצועים. אתה קורא לאנשים לקפוץ על המחבל, יכול מאוד להיות שהוא יתקוף חזרה. זה נכון, אנחנו לא יודעים איך המחבל יתנהג. יכול להיות שמתוך התוקפנות והאגרסיביות של אנשים יכול להיות שהוא ייבהל. הראיה הוא נבהל מהבעיטה, הוא קיבל את הבעיטה שלי והוא מהרגע הזה עבר למנוסה. אז אני חושב שצריך להפוך קערה ממתקפים לתוקפים ולהשתמש בכל החפצים שיש לנו בסביבה, אם זה תיקים, אם זה פלאפונים, אם זה מפתחות, כל החפצים שיש לנו בסביבה, לזרוק לו לפנים. וכן, צריך לקחת בחשבון שאתם הולכים להתדקר, לא תעמוד אדם רעך, זה כלל גדול שלנו, ואני חושב שאנחנו צריכים, יש לנו את האחריות המוסרית ליישם אותו, וכל אחד עם מערכת הערכים שלו. מודים לך מקרב לב, תודה רבה. תודה רבה. בן אדם קול. כן. בן אדם פשוט מאוזן. אתה היית בורח לכיוון השני וצורח כמו... לא יודע, לא יודע. תשמע, הוא מומחה לקרב מגע. הבן אדם הוא מומחה לקרב מגע.